אל תזוזו לשום מקום, אתם לא מבינים מה הכנתי לכם היום. אם אתם אוהבים גאדג'טים, אם אתם אוהבים להיות בקדמת הטכנולוגיה, אתם חייבים לשמוע את זה. ואני מדבר על הדבר הכי מדהים שקניתי לאחרונה, ובוא נגיד, יש לי הרבה גאדג'טים, חלקם פח, חלקם מדהימים, זה שווה כל שנייה של הקשבה. שימו לב, אני מדבר על לא אחר מאשר המשקפיים של רייבן ומטה. תראו את הקייס אור המדהים הזה, עם טעינת USB כמובן, ובפנים. ללקק את האצבעות על הטכנולוגיה הזו, בפחות מ-50 גרם, המשקפיים המדהימים של רייבן עם העיצוב של רייבן, והטכנולוגיה של מטה. מה זה יכול לעשות? לשמוע מוזיקה, משני ספיקרים מדהימים, באיכות נפלאה, כשהאוזניים שלך עדיין פתוחות ואתה שומע את כל מה שקורה מסביב. אתה יכול לנהל שיחות, שומעים אותך מדהים, אתה שומע אחרים מדהים. אתה יכול לצלם תמונות, לצלם סרטונים, ואם אתה ולוגר, יוטיובר, משפיען רשת, לייב סטרים של עד 30 דקות. אתה יכול לעשות וידאו וואטסאפ מהפוינט אוף ויו שלך. לעשות שיחת וידאו מהעיניים שלך, אם אתה לא יודע מה לקנות בסופר פארם, אתה מול המדף, שיחת וידאו, בום. ישר רואים את מה שאתה רואה, אתה יכול להחזיק מוצרים, אתה יכול להיות עם ידיים חופשיות. וגולת הכותרת, איזה כיף זה AI, אלוהים, וואו, איזו מהפכה. כל דבר שאתה רוצה, אתה שואל אותו, אתה מקבל תשובות, כמובן, רק אתה שומע את זה. אף אחד לא יודע שאתה שומע משהו בכלל, שזה עשוי להיות גם בעיה, כי אנשים ברחוב מסתכלים עליך מוזר עם מי בדיוק דיברת, אתה בלי אוזניות, בלי שום מוצר, בלי הטלפון, ואתה פשוט מדבר, והם גם לא שומעים שאתה מקבל תשובות. אתה מנהל שיחה שלמה. העדשות, בכל זאת זה רייבן. לקחתי את העדשות שכשאתה במקום סגור, בתוך הבית, הן שקופות לחלוטין. כשאתה יוצא החוצה לשמש, הופכות לקאות, כמובן, נגד קרני UV וכל הדברים האלה. בפחות מ-50 גרם, אתה מקבל שני רמקולים שיש לך פה, אתה מקבל מיקרופונים, מצלמת וידאו באיכות מטורפת, מצלמת סטילס בתמונות פצצה, ודרך אגב, אם כל זה לא מספיק, יש לך 32 ג'יגה. 32 ג'יגה על המשקף, שהוא מאחסן לך את התמונות ואת הסרטונים. תשמעו, זה הצגה, באמת, זה מוצר פשוט מדהים, ממליץ בחום לכולם. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי בתגובות, אם תרצו לשמוע קצת העמקה יותר על המוצר המדהים הזה. דרך אגב, לא אמרתי, גם פקודות קוליות, גם פאנל טאץ', אם אני לוחץ, מפעיל לי מוזיקה מהספוטיפיי. אם אני לוחץ, אני יכול לענות גם לשיחה, או אם אני רוצה, אני יכול ללחוץ פה למעלה, וצילמתי את עצמי כרגע. אני יכול לתת לו גם פקודה קולית, אותו הדבר. היי מטה, take a picture. צולם. כמו שראיתם, למי שרוצה לצלם בסתר זה לא המקום, זה לא הפתרון, כי תמיד יש נורת חיווי LED שמראה שאתה מצלם. זהו, חברים, מומלץ בחום, רייבן ומטה הביאו פה יציאה, בלי משקל על הפנים, אתה לא מרגיש שזה עליך, ואתה הופך להיות כל יכול בגדול. יאללה, ספרו לי אם קניתם ואם אתם אהבתם גם. שיהיה יום טוב.